טוב, וכמובן אי אפשר להתחיל הרצאה היום מבלי להזכיר את אריק איינשטיין, וחשבתי לעצמי באיזה הקשר אני אזכיר את אריק איינשטיין בהרצאה הזאת, אז נזכרתי בשיר שלו עיתונאי קטן, אני לא יודע כמה מכם מכירים את השיר הזה, הפזמון שלו כל פעם חוזר על עצמו, איך אתה ישן בלילה עיתונאי קטן שלי. אני מאוד אוהב את השיר הזה, אני חושב שהשיר הזה הוא שיר מאוד חשוב, לא מעט מחבריי מתאהבים את השיר הזה, והייתה אפילו תקופה שניסו להחרים את השיר הזה באמצעי התקשורת בישראל, אבל אני חושב שהשיר הזה מבטא את אותו דבר שכבר דיברנו עליו המון המון פעמים, שעיתונאי שכותב, טוב שהידיים שלו תמיד, אבל תמיד, ירעדו. ונזכרתי באריק איינשטיין בהקשר של המפגש הזה עם השיר עיתונאי קטן. אני לא אגזול מהזמן ואני מבקש מאבי בניהו לבוא לכאן. באמת קשה בדיוק בשעה הזאת לדבר על הנושאים האלה, כשיש תחושה שהעם, שמאל, ימין, כולו צעירים, מבוגרים, מאוחדים סביב הליכתו בלי התראה של אריק איינשטיין. ואני ככה ניסיתי מתוך האוקיינוס האינסופי של המילים והמשפטים שמבטאים תוגה ועצב ונוסטלגיה, לדלות איזה כמה תובנות, אני בשנייה רגע אשמח לשתף אתכם בהם. אני הגעתי למסקנה בבוקר שאנחנו, בניגוד למה שחששתי, לא מתבלבלים. אנחנו מבחינים בין איכות לבין רדידות, בין מפעל חיים לחלטורה. אנחנו נותנים כבוד גדול מאוד לדור המייסדים. זה לא משנה אם גם מתנגדים להם, זה יכול להיות לשמעון פרס שיבדל לחיים ארוכים, אבל גם לעובדיה יוסף, גם לאריק איינשטיין, אנשים שצעירים שלא ראו את אברהם חלפי בקסית, ולא שכשכו במי ירדן עם נעמי שמר, ולא קראו את הטור השביעי של אלתרמן, יודעים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, ופשוט בכל מה שאפשר לבטא, החל מהרשת, מי שנמצא שם, בטוויטר, בפייסבוק, והמשך בבלוגים ובתקשורת שמבטא את התחושות האלה בצורה מצוינת. שתיים, מאוד שמחתי, אתם פה צעירים, הוותיקים יזכרו, שראש ממשלה בנימין נתניהו, איש ליכוד, איש ימין, מספיד זמר סו-קולד שמאלני, בא גם לכיכר ולא מסולק משם בבושת פנים על ידי השוליים הסעורים של השמאל, שלקח איזה בעלות על התרבות, על האומנות והזמר עד כמה שנים קודם, לפני 5-6 שנים, לדעתי זה היה בלתי אפשרי. אני חושב שאנחנו למדנו לדעת מיהו הזמר המפורסם, באמת, מיהו המלך באמת, שאנחנו כל אחד וכולנו ביחד יודעים ברגע של אמת לקלף במכה אחת את עטיפת הצלופן המרשרשת של יחסי הציבור ולדעת מה באמת ממתק ומה לא. ומכל הדברים האלה שאתה רואה גם את המשפט חזור שיר עברי אל תהיה ביישן, הוא לא צריך לחזור, הוא עמוק נמצא פה. והוא יקה פה לדורות, ומתוך כל העצב הזה יש גם כמה דברים שאני בהחלט רואה אותם כמסמכים בכל מה שקשור לחוסן של החברה ולבגרות שלה ולמורשת שלה ולשירה שלה. עד כאן בעניין הזה. אני השתחררתי לפני שנה, שנה וחצי מ-20 שנות שירות מאוד מאוד מוזרות, כאילו הייתי בצבא ולא בדיוק הייתי. הייתי, קראו לי מהעיתונות, הייתי כתב ופרשן צבאי של עיתון על המשמר, נספה לאבותיו לפני הרבה שנים. קראו לי להיות ראש ענף עיתונות בצה"ל 3 שנים. זה תפקיד של סגן אלוף שאחראי על התקשורת הישראלית. בתוך התפקיד הזה, צבא שתפקידו להרתיע ממלחמה, להתכונן למלחמה ולהילחם, בתוך הקדנציה הזאת לקחו אותי לשתי משימות, כל משימה ל4-5 חודשים. פעם אחת הייתי דובר, כקצין בצבא, דובר של המשלחת הישראלית לשיחות עם הפלסטינאים ב-93 בטאבה, ופעם שנייה לשיחות עם הירדנים ב-94 בעין עברונה, ואחרי זה בארצות הברית ובאילת. לאחר מכן התמניתי ליועצו ודוברו של יצחק רבין במשרד הביטחון, הייתי לידו שהוא נרצח. לאחר מכן שנה מרתקת עם שמעון פרס, שהיה ראש ממשלה ושר הביטחון, מבצע ענבי זעם, הפיגועים הגדולים בחוצות הערים, לונדון מיניסטור. 3.5 שנים מרתקות עם יצחק מרדכי,
גם כן מאוד רוויות באירועים של מלחמה ושלום שעשו להם בערבוביה, גם עם המצרים, גם עם הירדנים, בעיקר עם הפלסטינים. 6 שנים מפקד גלי צהל ו4 שנים דובר צהל. זה נתן לי באמת זווית של הסתכלות מאוד ייחודית בשלושת העשורים האחרונים על הדיאלוג המרתק והמתפתח והמשתנה בין מערכת הביטחון וצהל במרכזה לבין החברה הישראלית שמתפתחת, שעוברת תהליכים של קליטת עליות חדשות במסות גדולות, עוברת שינויים של הפרטה, החל מהמישור הכי אישי של הפרטות, אפילו של ערכים. אנחנו טובים בלהתאחד היום, אבל אני כבר יודע מה יהיה בעיתונים אחרתיים, זה לא יהיה דומה להיום, גם לא המוזיקה. ולכן זה נתן לי איזה נקודת תצפית, וכל מה שאני אגיד כאן מייצג את דעתי, זה יכול להיות סותר דעתו של מישהו אחר וכן הלאה. אני חושב שבגדול אפשר לקחת את כל המילים היפות של דוברות ותקשורת והסברה ולשים אותם בפח ההשפעה של ההיסטוריה. אני חושב שהמונח הרלוונטי, בטח שעוסקים בדוברות של מדינה, של צבא, של משטרה, זה דיפלומטיה ציבורית, או בצבא זה דיפלומטיה צבאית, public diplomacy או military policy, diplomacy, שזה בגדול, בתרגום חופשי, מערכת של ניהול הזירה הציבורית של הפעילות היזומה והתגובתית. אני חושב שאם ניקח את צהל היום, או את מערכת הביטחון, או את ממשלת ישראל, בהקשרים של הביטחון, צריך לשים לב לשינויים המאוד משמעותיים שיש באופי שדה המערכה. אין כבר ולא צפויים בקרוב לדעתי ולתקוותי קרבות של קרבות אוויר סוערים וקרבות של סטילים בים וקרבות שריון במרחבי סיני וגם לא במורדות רמת הגולן. אי אפשר לשלול את זה לגמרי, ומי שיש לו אחריות על הכתפיים רואה את זה קצת אחרת, והצבא שהוא מקבל החלטות הוא גם זוכר, שהוא מסתכל אחורה שהוא תמיד היה קטן מאוד יחסית בקבלת ההחלטות וגדול מאוד בקבלת האחריות אחרי זה בוועדות החקירה, אבל באופן כללי השינויים באופי שדה המערכה הם כאלה שנורים לעברנו טילים מהשטח הפלסטיני או הלבנוני או האחר אל תוך העורף הישראלי, וזאת כדי להפעיל על ממשלת ישראל מנופים של לחץ לקבל החלטות לא טובות מבחינתנו ויותר טובות מבחינתם. העסק עובר לירי של טילים תלולי מסלול, מטרתם לפגוע באוכלוסייה. אני חושב שיש איזשהו ייאוש מוצדק מהתמודדות עם צהל באוויר, בים וביבשה. אין כרגע כוח משמעותי שיכול להרשות לעצמו התמודדות קרבות אוויר, אפילו בקרבות של גדוד מול גדוד. לא שאני אומר שאנחנו, יש גם תקלות, אבל בגדול. ולכן ההתמודדות היא התמודדות של פחדנים, להשקיע ברכישת מטרות, בטילים, בטווח שלהם, בדיוק שלהם, בסוגי חומר הנפץ שלהם, הראש הקרבי, כדי לפגוע באוכלוסייה, באזרחים. זה הופך את שדה המאפיין הנוסף, שהכל עובר לתווך התת-קרקעי. בצד השני, כל אתרי הייצור והשיגור והמנהרות של המפקדים, הם מדופנים בתוך האדמה. בלבנון ממש שכפלו החיזבאללה את לבנון לתוך האדמה. בעזה פחות מתקדם, אבל יחסית מתקדם. ובישראל כל האוכלוסייה בחירום נכנסת אל מתחת לאדמה, כל המדינה המטווחת. העסק עובר לתווך התת-קרקעי בשני הצדדים. המילים דוברות והסברה ותקשורת מאבדים את הערך שלהם שמדובר בניהול מערכה ציבורית בארץ ובעולם, שתכליתה להשיג שני דברים מרכזיים: את אמון הציבור בצבא, במפקדים, בחיילים, במבצע ובמטרותיו. 2, את הלגיטימציה בעולם, באירופה, בארצות הברית, בתקשורת הבינלאומית, בארגוני זכויות אדם, לחובתה או זכותה של ישראל במקרה הזה להפעיל עוצמה וכוח כדי להשיג מטרות שלא הושגו בדרכים אחרות. כדי שזה יקרה, חייבים לפעול על פסנתר, על אורגן כזה שמכיל הרבה מאוד דברים חוץ מידיעות וערוץ 2, כמו שנדמה לפעמים מאיזשהו מקום. מדובר על מציאות שיש מצלמה בכל פינה שאתה לא יודע מי הוא עיתונאי. עיתונאי זה כל מי שנמצא, גם חייל שלנו וגם איש מילואים, וגם נהג של מסעית שמביא חלב, וגם פלסטיני מהקומה השנייה ופלסטינית מהרחוב השני, וכל צעיר וצעירה שיש להם אייפון או סמארטפון, שהוא מחליט שכרגע הוא כותב בלוג, מעביר תמונה, מעביר סרטון, מצייץ, שולח סטטוס, הוא באותו רגע עיתונאי. הוא החליט, הוא לא צריך לשאול מאף אחד. שאתה שואל את עצמך מי זה הדובר, כל מי שרוצה להיות דובר הוא באותו רגע דובר. הוא לוקח את המידע ומוציא אותו החוצה, בתוך 2 דקות הוא בבנקוק, בוושינגטון ובקהיר ובירושלים.
המצלמה נמצאת בכל פינה, כי היא פשוט בכף היד של כולנו. זה לא שפעם היה מגיע צלם לאיזשהו מקום, מצלם תמונה מפיצת לעולם, כמו הצלם שצילם את הסטודנט, שדורס אותו הטנק בכיכר טיאננמן, בסין, והתמונה הופצה לעולם, זה נמצא בכל מקום. המלחמה מתנהלת בשידור חי, בגלים פתוחים אצלנו, בערוץ 1, 2, 10, כל ישראל, גלי צהל, וויינט, וואלה, אל-ג'זירה, חורה לרביה, רדיו נור, כל האזור בשידור חי, מדווחים כל הזמן, אין סבלנות, הציבור רוצה מידע בכל הצדדים, אין סבלנות לא למשחקי ספורט ולא להופעות של דניס אנדרסון ולא שום דבר. הציבור יושב במקלטים. כשהציבור יושב במקלטים, לדעתי, הוא הופך להיות, או צריך להפוך להיות, זה לא תמיד נמצא במודעות ובהכרה לטעמי באופן מספיק, לא של הדרג המדיני ולא של הצבאי, הוא זה שיקבע את גורל המלחמה. לא הטייסים ולא החיילים, במידה לא מבוטלת, בלי לזלזל בהם. האזרחים במקלטים הופכים להיות חיילים ללא מדים, שאורך הרוח, הסבלנות והאיפוק שהם יפגינו וכושר העמידה במקלטים, הם שיתנו לצהל את היכולת להמשיך את המבצע ולתת לדרג המדיני שלנו את דרגות החופש לקבל החלטות בלי לחץ. למה אני מדגיש את זה? עובדה שבמלחמת לבנון השנייה, מול תיאוריית קורי הקווי שנסראללה קרסה, והוכחנו שמיליון איש יודעים לשבת חודש וחצי, כמעט חודש, במקלטים. לא כולם, אבל רובם. והוכחנו שכעבור כמה שנים, מיליון איש, כולל אשדוד וכאלה, גן יבנה ואשקלון ובר שבע, יודעים לשבת 23 יום במקלטים. אני סבור שהמטרופולין הגדול של גוש דן הוא סיפור שונה לגמרי. בירת התרבות, הכלכלה, המוזיקה, העיתונות, זה סיפור אחר. זה אוכלוסיות בהרכבים אחרים, הם לא כפרים ערבים, הם לא קיבוצים, הם לא מושבים, ההפרטה אצלם הרבה יותר עמוק. יהיה הרבה יותר קשה לתחזק אותם בתוך המקלטים. וכל רמטכ"ל וראש ממשלה צריך לדעת, כשיש מלחמה בפעם הבאה, החוסן והעמידות של האזרחים במקלטים, אין לו 32 יום, כמו שהיה לחלוץ ולאולמרט. ואין לו גם 23 יום, יש לו בין 8 ל-14 יום. להביא את האויב להכרה שלא כדאי להמשיך את זה. באמצעות פגיעה קשה באויב. איפה הבעיה? אין הלימה. כשאתה יוצא למערכה, אתה מפעיל עוצמה. וכוח ואש. אתה תוקף בפגזים, אתה פוגע באזרחים, כי זה מלב אוכלוסייה אזרחית, ופה צריך לעשות תחנה של העולם לזה שזה הולך לעשות, שלא ייפול עליהם כרם ביום בהיר, שכל הכפרים האלה, בזה הם כפרים של טילים וכן הלאה. ומצד אחד, אתה רוצה לגיטימציה. ככל שתרצה לגמור את זה מהר, תפעיל עוצמת אש גבוהה יותר, ככה תאבד את הלגיטימציה למלחמה יותר מהר. בסדר? זה סיפור מאוד מאוד חשוב, שהוא חייב להיות נגד עיניו של כל מי שמקבל החלטות. צריך לקחת בחשבון את הנפגעים. יכול להיות שבמלחמה הבאה יישבר פה האתוס, ויהיו יותר חללים בעורף מאשר בצבא, יותר אזרחים מאשר חיילים, ואחרי שלמדנו שתפקידם של החיילים להגן בגופם על האזרחים. עוד שני מוסכים של אגד או של הרכבת בחיפה שלא ישמעו להוראות פיקוד העורף, המשוואה הזאת נשברת והחברה הישראלית תיכנס לבלבול ולדיון ציבורי אולי ראשון מזה שנים ארוכות. אנחנו טובים מאוד בלבוא למשפחה של חלל בחולון, חלילה או בגדרה או בחיפה, להודיע למשפחה שיקירם נהרג עם הסיירת, עם הרופא וקצין העיר. אנחנו לא יודעים איך לבוא למגת שריון מקריאת אונו שגייסו אותו למילואים, שעכשיו הוא בדרך מהימח שלו בפילון ללבנון או לרמת הגולן, ולהודיע לו שאשתו ושני הילדים נהרגו בטיל בקריית אונו. מה קורה לו? מה קורה לאוטובוס? מה קורה לכל אלה שמהאזור שלו? מי מודיע? המשטרה, מגן דוד, הצבא? מה קורה לאוטובוס באותו רגע? שאלות פתוחות. הכל קשור לתקשורת ולניהול הזירה הציבורית. דוברות זאת מילה קטנה. מי יכריע את תוצאות המלחמה? F-16? M-16? או פייסבוק? אני לא יודע את התשובה. אני רק אמרתי לרמטכ"ל גנץ בכמה הזדמנויות, שאם תפקידו כרמטכ"ל וכראש הצבא זה לתת ביטחון ותחושת ביטחון מרביים לאזרחי מדינת ישראל, הוא צריך למנות את עצמו בתחילת המלחמה לאלוף פיקוד העורף בעיקר. גם כי הוא צריך לתת להם הגנה וגם הוא צריך לשמור על החוסן שלהם כדי שמפקד חיל האוויר ואלוף פיקוד צפון, זאת המשימה המרכזית. ואחרי תקופה הוא השתכנע. הוא אמר לי, זה נכון, אבל המלחמה תוכרע שם, עם F-16 ו-M-16. ואני רוצה להגיד שאני לא בטוח. יכול להיות שארבע אמהות
יהפכו תוך דקה ל-400, ותוך 7 דקות ל-400,000, והם יציפו את כל החברה בפייסבוק באיזה אירוע, האם לנצח ניתן את דם בנינו לבנט, ליברמן, ביבי ועוד איזה שם, פייגלין ואלקי. והרמטכ"ל יכול להיות האחרון שידע שהמלחמה הסתיימה, שראש הממשלה או שרי הביטחון או הקבינט לא הצליחו להכיל את זה. התקשורת הפתוחה והדמוקרטית אצלנו היא פתוחה ודמוקרטית. אנחנו לא דומים לא לחיזבאללה ולא למצרים, וטוב שכך. אבל ההשתקפות של תוצאות המלחמה, של הטילים, של הפיצוצים, של ההלוויות, כשהם באים ברול בשידור חוזר, יש בהם כדי לסרס תהליכים משמעותיים של קבלת החלטות בקבינט ובממשלה. לכן הניהול של הזירה הציבורית הוא דבר קריטי. דבר קריטי. היכולת לנטר, להתמודד עם מה שמתרחש בטוויטר ובפייסבוק ובאינסטגרם ובאינטרנט ובבלוגספירה, בצורה מקצועית, גם ביוזמות וגם בתגובות. לדעת ברמת המדינה והצבא לאתר מהם שני המסרים והמטרות שלאורם אנחנו הולכים, לא 16, שניים. לדעת להכיל על הצבא ועל הממשלה משמעת דוברותית, שלא כל אחד יגיד מה שהוא רוצה. אני תמיד אומר שבקיבוץ שלי עם הדשא מקוסח, יפה, גם אם אני עובר בלילה מהחנייה ואין מצלמות ואף אחד לא רואה, לא יזרוק סיגריה. הם עושים אותה ביד, כבר לא מעשן. אבל אם יש הרבה דשא פרוע וכאלה, אני זורק ושם על זה. משמעת דוברותית, קפדנית, במלחמה, מחויבת. איך הצבא ומערכות הביטחון משתלטים על ראשי ערים ועל מנהלי בתי חולים, שזה בדיוק הזמן שלהם לעשות תקשורת, להיכנס לתקשורת הארצית, שהם לא מצליחים כל השנה. איך מנהל בית חולים ברמב"ם ובסורוקה לא מתחיל לעשות סיבות עיתונאים ההרוגים והפצועים שהוא מקבל כל הזמן. ואיך ראש עיריית רמת גן לא פתאום מודיע שהוא מקים בצדון רמת גן בית קברות אחים המוני למקרה חירום, הכריז על האצטדיון. איך זה נקלט בצד השני, איך בכל זאת למרות שאין לצבא מרות עליו, מצליחים לשלוט על ראש העיר ועל הדוברים שלו ועל הבתי חולים והדוברים שלו וכל האלה. איך אנחנו בעידן של פס רחב, נגיש, חינמי, בכף היד, שאתם אנשים צעירים, אני אגיד לכם את זה בדקה, הופך את העובד ליותר חזק מהמעסיק, את הסטודנט ליותר חזק מהמרצה, את הקונה ליותר חזק מהמוכר, את האזרח לחזק מהממשלה. איך לוקחים את כל הדבר הזה, מביאים אותו ליהדות העולם, באוניברסיטאות, בקמפוסים של הלל בחוץ לארץ, למוקדים של הסוכנות, לפדרציות, לקהילות, לבתי הכנסת, לוקחים אותו ואומרים להם, כל השנים שהיינו נלחמים, שלחתם לנו חבילות וסימפתיה. עכשיו תלחמו. איך תלחמו? בקצות האצבעות. בפייסבוק, ביוטיוב, בטוויטר, בתמונות, בכתבות. כל הזמן. העולם היהודי הוא מכפיל כוח, הרבה יותר ממכפיל כוח, בהסברה של מדינת ישראל ובשמירת הלגיטימציה בחינוך. איך אנחנו מתמודדים עם כל סוכניות וארגוני זכויות האדם, שפועלים ליד האום ורופאים עם שתיקה ובלי שתיקה, ויש הרבה כאלה ואני מכבד את כולם, ויש כאלה באירופה הרבה מאוד, ויש בשטח הרבה מאוד, ויש בארצות הברית הרבה מאוד, כל ה-NGOs, איך מתמודדים איתם, איך מחבקים אותם, איך נותנים להם מה שצריך ולא נותנים להם מה שלא צריך. בתוך הדבר הזה צריכה להיכנס תפיסת עולם שאומרת, היות וצהל הוא לא צבא של מתנדבים וסחירים, הוא צבא העם, היות ובגדול לא שואלים את החיילים אם רוצים לגייס אותם או לא, פשוט מגייסים אותם מתוקף חוק, לא שואלים אותם אם רוצים ללכת לשריון, לא שואלים אותם אם רוצים לנסוע לרפיח, ואף אחד לא שואל אותם אם מוכנים גם למות. הצבא הזה לוקח את האנשים מתוקף חוק שירות ביטחון, גם בסדיר וגם במילואים. שתיים, החברה הישראלית הם גם הבעלים של צה"ל, כי הם נותנים את הכסף שלהם ואת הילדים ואת הילדות שלהם, ולפעמים מקבלים אותם בתוך ארון. שתיים, הם נותנים את מיטב כספם לתקציב הביטחון. הם נותנים את הילדים, את האבות, האימהות לשירות מילואים תובעני, שלא יורד, יצא לפחות אצל חלקים מהעם. ותפקידו של הצבא לתת לציבור הזה דין וחשבון בדחיפה. מה עושים עם הילדים שלו ועם הכסף שלו בחירום ובשגרה, אלא מה? בצורה מסודרת. בלי לפגוע בביטחון שדה, בלי לפגוע בצנעת הפרט ולפעול בשום שכל. הדוברות, במרכאות, היא חובתו של צה"ל.
לחברה הישראלית, ולא זכותו. ומחיר השגיאה גבוה. על צהל יש זכוכית מגדלת. מצפים ממנו ליותר. מחיר השגיאה שלו גבוה. אין לו הזדמנות שנייה בתחומים האלה. שדובר עירייה משקר או טועה, או דובר של חברה ממשלתית, אז לא נורא, לא מצפים ממנו. דובר צהל טועה, עוסקים בזה הרבה מאוד. במיוחד אם הטעות שלו היא לא בתום לב. והוא יכול להפיל בורסה ולבטל השקעה של אינטל בקריית גת ולהרחיק את כל התיירות מהצפון ולגרום לכל הצליינים באירופה לשנות את היד שלהם לאקבה או לכל מיני כאלה. ואם אתה לא תתנהל נכון בפאבליק דיפלומסי שנופלים כמה טילים מסיני לאזור ולא תגיד שזה במפרץ אקבה, שזה נכון ולא באילת, למרות שזה אותו מפרץ, אז אתה עושה הרבה דברים לא טובים. הפאבליק דיפלומסי או המיליטרי פוליסי הזה, דיפלומסי, מופעל, הוא צריך להיות מופעל על ידי מנהל הארגון או מישהו מטעמו, זה יכול להיות הרמטכ"ל, סגן הרמטכ"ל, ראש אגף המבצעים, דובר צה"ל ואנשיו, הפרקליט הצבאי הראשי שהופך להיות מאוד מאוד חיוני בעניין הזה, בגלל החבות של מדינת ישראל לחוק הבינלאומי ולאמנות הבינלאומיות והלגיטימציה והדר הלגיטימציה וארגוני זכויות אדם שהם בסוף כולם בתווך המשפטי של הדין הבינלאומי, ביחד עם נציגים ממשרד החוץ ומאגף התכנון של המטה הכללי וממשרד ראש הממשלה שעוסקים בהסברה, ביחד עם מתאם הפעולות בשטחים אם אנחנו עוסקים ביהודה ושומרון בגלל העניין ההומניטרי, 5-6 אנשים שיש להם את כל התמונה ואת כל היכולת ואת כל הכלים ואת כל הגיבוי לנהל את הזירה הציבורית, להנחות את השגריר או את השגרירה באו"ם מה לענות, להפשיר חומרי מודיעין חזותיים להסברה, לתת מידע כל הזמן יזום, גם מידע על כוחותינו, גם מידע על האויב, גם צילומים כדי למלא את המסכים שלא יתמלא מישהו אחר, גם צילומים או מידע להפריך שמועות שעולות, גם לספק חוות דעת משפטיות לעיתונים הבינלאומיים, גם לתדרך את השגרירים שלנו, את הנספחים הצבאיים שלנו, את הקהילות היהודיות שלנו, כשהם יהיו מכפילי כוח לכל הדבר הזה. הדוברות צריכה להיות גם במישור המדיני-פוליטי, שזה לא עניינו של צה"ל, אבל אסור לצה"ל לשלול אותם. הוא צריך לדבר בשפה אחרת מהפוליטיקאים, אבל אסור שיסתור את המסרים שלהם, בדרך כלל זה אפשרי. הדוברות של הצבא היא דוברות אסטרטגית, היא דוברות מודיעינית, היא דוברות מבצעית, היא דוברות טכנולוגית, מה זה הסייבר, מה זה הטיל הזה, מה היכולות שלו, מה זה הסטיל הזה, מה זה המלט הזה ומה זה המזלט הזה, ואיזה סוג של גז זה ואיזה סוג של חומר ביולוגי זה, והדוברות הופכת להיות מאוד מאוד טכנית. אגב, לפני 10 שנים שהיו עושים תרגילים, אז תמיד המנהלת שעושה את התרגיל מזרימה כל מיני שאלות כאלה לגופים המתרגלים, אני הייתי מקבל שאלות שהגיעה לחמ"ל פיקוד העורף, אישה ששואלת מה עושים לכלב עם מסכה, אין מסכה שמתאימה לכלבים, הייתי זורק אותם לכל הרוחות. אני אומר לכם שאם אני עכשיו רוצה נגיד להיות ראש ממשלה או שר ביטחון או לא מזלזל בבעלי הכלבים, אני רואה מה קורה בתל אביב, לא יודע איפה אתם גרים. יש את הכלב, את החנייה ואחרי זה אני. מכירים את זה? כל הכלב, אחרי זה החנייה, אחרי זה הבית שלי. העסק מתפתח, התחום הטכנולוגי ליד התחום המבצעי, ליד התחום המודיעיני, ליד התחום האופרטיבי. יש לזה גם הרבה מאוד יתרונות לדבר הזה. היום כל גוף דוברות של צבא ומדינה הוא צריך להילחם בשוטף, אבל בצד כבר להכין צוות שנקרא צוות היום שאחרי. אתה נלחם, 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 ניצחת את החמאס ב-100%. לא השארת כיסא לאף פקיד, פגעת באתרי הייצור, פגעת באתרי האחסון, קיבלו מכה קשה, הפעילו את כל העולם, ההוא ברח המנהיג שלהם, ההנהגה שלהם ירדה לבית חולים שיפה למטה, גמרת את המלחמה, הגיע כל מנהיגי אירופה לתת לך כל הכבוד, להתייצב אצל אונר"א בחצר, הכל טוב. הם קוברים את המתים, מנערים את האבק, מעשנים סיגריה, שותים כוס קפה ומתחילים את המערכה שלאחר המערכה, של הדה-לגיטימציה. ששם זה הסכנה של מדינת ישראל. לדעתי מדינת ישראל ניצבת היום בפני זירת הטרור באזור שלנו, טרור מאוד מורכב, מאוד מסובך, לא ניכנס, עם עוצמות מדינתיות, מסכן את הגבולות, יכול להוות ניצוץ, פיגוע טרור יכול להיות ניצוץ למלחמה, אני לא מדבר על הפלת מטוס ועל הטבעת אונייה ושגרירויות, רק בגבולות ומעבר להם, זירה מאוד משמעותית, מאוד מתפתחת, סיני הופכת להיות מובלעת טרור של ג'יהאד עולמי ואל-קאידה, זירה אחת, מתפתחת מאוד, מאתגרת מאוד.
הזירה השנייה היא המעגל השלישי, המדינות כמו איראן בגדול וכן הלאה, איומים כאלה שאיומים, אני חושב שהאיום הקונבנציונלי של צבא מצרים, צבא סוריה, צבא ירדן, לא קיים יותר. צריך לשים אותו קצת במגירה, לפקוח עין, אבל הוא לא דבר שצריך להערך אליו כרגע. אבל האיום הכי חשוב, ושאנחנו הכי פחות מתמודדים בו, והוא הכי פחות במודעות של הממשלה ושל הצבא, זה האיום של הדלגיטימציה, שמתנהל כל יום וכל שעה, והוא מתוכנן וממומן ומאורגן ומתוזמן, הוא מתנהל בקמפוסים ובעיתונים הבינלאומיים וברשתות ובארגוני זכויות אדם ובאום, לשלול את הלגיטימיות מהמפעל הציוני ממדינת ישראל וצה"ל בדרכים אחרות לא צבאיות. מה שהיה עכשיו עם ההסכם הורייזן 2020, זה חלק מזה. החרמת המוצרים מהשטחים זה חלק מזה. יהיה רוח של אומנים ופסלים ומשוררים והחלפות סטודנטים וקשרים בין אקדמיות, זה חלק מרכזי בזה. הבדידות של ישראל הולכת וגוברת, כי הצד השני, איראנים, פרו-איראנים, פלסטינים, פרו-פלסטינים, אחרים, לדאבון ליבי גם הרבה מאוד יהודים, ועוד יותר לדאבון ליבי הרבה מאוד ישראלים באירופה, הזויים והזויים למחצה, נוטלים חלק פעיל בדבר הזה, לפגוע פגיעה קשה בלגיטימיות של צה"ל, של ממשלת ישראל ושל המפעל הציוני כולו. זה אתגר גדול מאוד של הממשלה, הוא מצריך כלים, הוא צריך תזמון, והוא לדעתי סכנה גדולה מאוד למדינת ישראל. רוצה לומר עוד משפט אחד. מי שמשלה את עצמו שהדוברות היא קוסמות, אני חושב שהוא טועה. אין מוצר מזון משובח שיש לו דוברות רעה, ואין ופל מקולקלת שיש לו דוברות טובה, ואין מבצע מעולה שיש לו דוברות רעה, ואין מלחמה יפה וכל מיני כאלה. אתה יכול כקוסמטיקאי לעשות את הקלה הרבה יותר יפה, לא הרבה יותר, ב10% יותר יפה או ב10% יותר מכוערת, תלוי ביכולת ההבנה, הקוסמטיקה, המקצועיות, אבל אין פה מעשה קוסמות, זה בסוף מודעות, הכרה בחשיבות, כניסה לטכנולוגיות חדשות, ניהול המערכה הזאת, כמו שאמרתי פחות או יותר, לתת לאנשים לעשות את העבודה, ואני אומר את זה גם בגאווה וגם בצער, אני חושב שצה"ל מרכז בידיים שלו עוצמות יתר לא בריאות בהסברה. אמרתי את זה ביום שנכנסתי להיות דובר צה"ל, אמרתי את זה ביום שיצאתי. הצבא נמצא מבחינת הדיפלומטיה הציבורית והדיפלומטיה הצבאית על F-16 כבר, או F-15, לא יודע מה, והמדינה נמצאת עדיין על איזה סופר, אני יודע, פוגה או מיסטר או לא יודע מה. וזה לא דבר טוב. זה לא דבר טוב בדמוקרטיה, שבחלון, בחזית, ביכולות, נמצאים אנשי צבא ולא מדינאים ופוליטיקאים דוברי שפות, ואת השפות שצריך, וצריך כבר מספיק עם האנגלית, צריך אנשים שיסבירו בטורקית למשל, ובערבית הרבה מאוד, יש שניים בצבא כאלה, שלושה, לא מספיק. יש חור על ערבייה ובי-בי-סי בערבית ואל-ג'זירה, וצריך כל הזמן לתפוס את המסך שלא יתפסו אחרים ולתת את המסרים שלנו, ובסוף זה גם מקלט, אני אסתפק בדברים האלה, תודה על הקשבה. כן. תראה, עולה שאתה יושב עם ראש ממשלה כמו בנימין נתניהו, שהוא מר הסברה, הוא היה שר חוץ שזה שר הסברה, והיה סגן שר חוץ שזה סגן שר ההסברה, והוא היה שגריר באום שזה הסברה, ויש לו אנגלית רהוטה, והוא בהחלט מבין את המרחב הזה של הסייבר ושל האינטרנט, והוא חי בתוכו ויש לו ילדים קטנים. יכולה ועולה השאלה, האם המלחמה הבאה שתהיה כמו עופרת יצוקה או לבנון, כמובן שהיא הרבה יותר מסוכנת והרבה יותר משוכללת והרבה יותר מאתגרת בכל המובנים, צריכה מפקד או במאי? לא כי מישהו עושה צחוק מהמלחמה. האם אנחנו צריכים לחשוב איך להיראות, מה תהיה תמונת הסיום של המערכה, מה תהיה תמונת הסיום המדינית, מה תהיה תמונת הסיום התקשורתית בעיני הקהל בארץ, בעיני הקהל בעולם, בעיני הערבים, בעיני כל אלה שיושבים על היציע ומסתכלים ומקבלים החלטות אם להשקיע בנשק או לא, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. והתשובה שלי לשאלה הזאת לא. צריך להיות מפקד בינתיים לצבא, שצריך להיות לו מודעות אדירה לכל המרחב הענק הזה. דני, אתה דיברת על 300 תחנות רדיו ו-3,000 טלוויזיות, ויש עוד 30,000 אתרי אינטרנט שהם יותר בעיה. ומצייצים וטוויטר ופייסבוק וכל מיני כאלה. וזה אתגר עצום, כי שם זה יתנהל, ויכול להיות שאולי שם זה יוכרע או ישפיע על ההכרעה.
לא ינצחו את המלחמה בלייקלים, אבל אני אומר לך, לא, אני אגיד לך מה אני מתכוון. אני מתכוון לזה שאם יש מלחמה שהעורף מותקף ויש סימני שאלה ומאבדים את אמון הציבור בחלקים מהמבצע, כמו שהיה בלבנון עם התקשורת של היום, יש שינוי עצום, ומילואים ניקים והורים וכל מיני כאלה, עם הפייסבוק שיש היום ועם העוצמה שלו ועם החדירה שלו ועם ההשפעה שלו, ועם העובדה ששרי הממצלה חיים בתוך הרשת, בנט ולפיד וכל מיני כאלה, אם יהיה תמונת נפגעים, כמו שדני הסביר בפירוט, עם הרגישות לחיילים וכל מיני כאלה, ותעלה השאלה עד מתי ניתן את בנינו לבשר תותחים לליברמן, פייגלין ואלקין. בכוונה אני אומר את זה ככה. נפגשים בארבע בצ'אט מיוחד, זה יכול לשטוף את הארץ פי אלף מהמחאה. ולהכריע כל ראש ממשלה שלא ישאל את הרמטכ"ל מה דעתו בכלל, ויחליט שמספיק. תוסיפו לזה את העובדה שישבו במקלטים תעשיינים, עורכי עיתונים, כתבים בכירים, ראשי המפלגות, ראשי הכלכלה, ראשי הבנקאות ושוק ההון, שהם מחוברים ליאיר לפיד ולביבי נתניהו יותר מחצור הגלילית ומעלות ונשר וגן יבנה ואשדוד ואשקלון, והם יקשו אליו ויגידו לו, צריך לסיים את זה. וזה יתחבר אליו מפה ומפה, ואני עומד על דעתי שצריך להאריך לדבר הזה, כי הוא מסוכן. אבל בשביל להרגיע אתכם, שאני, ויש דוקטרינה, ויש תורות לחימה, ויש פקלים, ויש תוכניות מבצעיות דוברותיות, ויש מקרים ותגובות, ויש פקלים לניהול משברים בכל מה שתרצה, וכפר קנה שאתה דיברת עליו, הוא היה פתיחת פקלים של כפר קנה הקודם, במבצע ענבי זעם, שגם שם שיקרו וגם פה ניבלו והפסיקו, שמעון פרס הפסיק את הלחימה ורק להוציא כוחות עם אש, ובסוף התברר שלא ככה וכן ככה, פשוט כולם בלי זיכרון ארגוני חזרו על אותם פקלים. אבל כשאני מסתכל על מנהל גוגל בקהיר, אני רוצה לתת לכם גם את ההזדמנויות שיש בעניין הזה, אנחנו פשוט רואים צבא. מנכ״ל גוגל קהיר זה בחור בין 25-26, הוא עשה את המהפכה בתחריר, הוא הביא את האנשים לכיכר. כשאני מסתכל עליו ועל הבן שלי או עליכם, שניהם עם אותו ג'ינס, אני אומר אותו ג'ינס כי עד לפני 10 שנים הולך עם קורדורוי מהכותנה של הנילוס, עם אותו ג'ינס ועם אותו טישרט עם כיתובית באנגלית שלא היה לפני 10 שנים, עם אותה רעמת שיער, עם אותו נעלי ספורט, עם אותו סמארטפון, עם אותה מוזיקה, עם אותה פחית קוקה קולה, עם אותה אנגלית שהיא לא שפתם, והדבר הזה חוצה ימים ותרבויות ואוקיינוסים, ויש בו המון תקווה, ואם אתם שואלים אותי, פייסבוק הוא מועמד לחתן פרס נובל לשלום. ומסתבר, למרות שאנחנו פחדנו, שפחדנו כאזרחים שוחרי חברה, שהרשתות החברתיות ישאירו את הילדים שלנו בבית, או אותנו, ואנחנו נלך לפעולה בצופים באינטרנט, לפי הגוגל ארט, ואנחנו נשאיר סביב המדורה הווירטואלית, שיודעת גם לדלוק וגם להתקבות. מסתבר שזה הדבר היחידי כנראה, שיודע להוציא אותנו לשדרות רוטשילד, ולכיכר הבימה, ולכיכר תחריר, ולכיכר תקסים, ולעוד כיכרות בתוניס, ועוד כיכרות שעוד נשמע עליהם. זה דבר חיובי, יש גם יתרונות בעניין הזה.